בהוויה יהיה מקום לרוצה לא רוצה, אבל זאת אומרת אני ברוצה, אני בלא רוצה. מה זה מקום? אפשרות? מה זה יהיה מקום? יהיה אפשרות? מקום, לא, בדימוי, בדימוי, בעולם המושגים שלנו זה נקרא מקום, ואז אנחנו מדמים מרחב, ואז אנחנו בדימוי שמסבירים את זה קוראים לזה מרחב. בדימוי, כי בעולם המושג, זה הדימוי שאנחנו מוצאים בעולם בשפה שלנו. אבל בעיקרון הכוונה היא שאם בתוכך לא היה מקום להכיל את הלא רוצה, אז לא היה משמעות לרוצה. וגם הראיתי שזה גם קשור לרגעים של זמן. למה זה קשור לרגעים של זמן? כי אם נגיד לא היית, אם לא הייתה לך חוויית זמן, לא היית יכול לחוות שאתה רוצה משהו. כי אם לא היית מסוגל לדמיין עבר או עתיד, תרכז, לא היית מסוגל לחוות את הלא רוצה. כדי להגיד רוצה לא רוצה, רוצה לא רוצה. אני לא אני. אבל אם לא היית יכול להכיל בתוכך לפני אחרי, זמן, אז לא היית מסוגל להכיל בתוכך שום דבר. אז כשאני אומר אני רוצה, אז בוא. אני רוצה פירושו, יש אצלי מקום ל... יש אצלי מקום לרוצה, יש אצלי מקום ללא רוצה. יש אצלי מקום לעני, מקום ללא עני, ויש גם זמן. יש זמן לעני, זמן ללא עני. אני לא עני, זה לוקח זמן, מסוים, עכשיו אני, לא עני. כשאני אומר אני רוצה, זה באותו רגע קורה, או שזה בשני רגעים שונים? רוצה ולא רוצה. כדי, אמרנו צריך מקום להכיל, רוצה ולא רוצה. אבל מבחינת זמן. איפה זה נמצא? על אותו ציר זמן? או שזה אחד אחרי השני? באותו, במקום. זה באותו מקום, בשני מקומות שונים. אותו דבר, מה זה שונה במקום בזמן? אותו דבר. זה תמיד קורה? מה תמיד קורה? בלי להיכנס לזה, אבל כאילו... כשאתה אומר תמונה... כשאני רוצה, אני תמיד לא רוצה משהו אחר, באותו זמן. אם אתה חווה שאתה רוצה, זה אומר שבתוכך יש בו, ואתה מבין מה... אתה אומר, אתה חווה רצון, ואתה כאילו מצליח להבין מה זה רצון. זה אומר שבאותו רגע אתה צריך לחשוב גם על לא רצון. אחרת איך אתה חווה רצון? אחרת מה זה רצון? אחרת לא היית יודע מה זה רצון. אבל למה אתה מזכיר את זה? הרי בכל מקרה אמרת שמקום בזמן, אז בלי מקום בזמן לא יהיה רצון. אז אמרת את זה, למה אתה מזכיר את הפסקה הזאת? אז רציתי לתת דוגמה. תמיד, כי הייתה פעם מישהי שאמרה לי, תן דוגמה, תן דוגמה. אז הנה, נתתי דוגמה, אז ראיתם שנותן דוגמה. למה אתה נותן דוגמה? הסברת את זה קודם. לא, כאילו יש כאן עוד הסבר שאני לא הבנתי. לא, זה רק דוגמה, זה דוגמה. אם אין מקום בזמן, אז אין רצון על מחשבה, אין כלום. נכון, נכון, אבל זה היה דוגמה. כתוב, ולדוגמה. הנה, אפילו כתוב ולדוגמה. אתה יודע מה היה לי עכשיו משהו? אולי. שאתה... כמו שהיה מישהו שהתלונן, למה אני עושה וידאים קצרים? עכשיו, אם אתה עושה ארוך, למה זה ארוך? למה אתה לא עושה קצרים? אם הוא עושה קצרים, למה זה קצרים? אני עכשיו לא רוצה את הארוך. יש כל אחד השלם, היא תלונה. אם הוא אלוהים, לא רצה תלים, אלוהים לא רצה... תתקן. אבל מה שהוא לא יודע, שיש גם את הארוך וגם את הקצר. כן. שקנה את הספר. יש לו את הספר, כן. עכשיו אני חושב שעליתי אולי על משהו, לא יודע, תתקן אותי. כשאתה אומר שאתה רוצה, אתה חווה את הרצון. אתה חווה את הרצון. אבל אתה גם חווה את ה... אין רצון, אבל אין רצון לא תופס מקום. הוא פחות דומיננטי. אז... למה לא מרגיש אותו? למה לא חווה אותו? תקשיב, כשאתה אומר שולחן, אתה בעצם בראש שלך חושב על מלא דברים. כשאתה אומר שולחן, אתה חושב על המשמעות של השולחן. כן. אתה חושב, נגיד, מה אתה יודע על שולחן? נגיד על נגריה. זאת אומרת, שכל פעם שאתה אומר שולחן, בראש אתה אומר נגריה. אבל הידיעה של הנגריה היא חלשה יותר ביחס לידיעה של השולחן. אבל המשמעות של השולחן עצמו היא... ים של מידע עצום ברגע אחד. שהוא קיים אצלך בראש באותו רגע. אלא מה שהעוצמה של יותר חלשה. אז זהו, אז שאלה, האם המידע הזה, אולי בגלל שהוא כל כך, כל כך מידע רב יחסית, כי זה הכל תלוי אחד השני, אז אולי אתה לא חוקר. תקשיב, כשאתה אוכל, תוך כדי שאתה אוכל, אתה גם רוצה לא לאכול. אבל אתה יותר רוצה לאכול. זה הכל. זה כמות מידע. מינון, מינון של עצמה, מינון של עצמה. אתה בו זמנית גם חווה אתה לא רוצה, רק אתה יותר חווה את הרוצה. בסדר, אבל אני אומר, זה עדיין כמות עצומה של מידע. רגע, אז מה? אתה כרגע זוכר את כל מה שקרה לך אי פעם, רק בעוצמה, אתה חלשה, זה הכל. יש פה פרק בספר שמסביר לגבי הנושא הספציפי הזה. מה היה קורה אם לא היית שוכח שום דבר לגבי חוויית הזמן שלך? מה זה חוויית זמן? לקחו מלא תמונות, ופשוט שינו לך את העוצמה שלהם. אז יצא את החווה שזה היה אתמול, זה שאתה פחות חוות, אתה אומר, זה קרה שלשום, בסדר? אם זה היה... אם היית חוות...
ואם היית זוכר הכל לאותו עוצמה, אז כרגע היית באלף מציאויות בו זמנית, ואז לא היית בשום מקום, לא היית חווה שום דבר. אם כל מה שאתה זוכר, לא אני אשכח ממך, והיה נמצא בעוצמה כמו של הרגע הזה, אז לא היית יכול לחוות את הרגע הזה. מה היית חווה? רק כפו הכל. ואפילו הייתה מישהי שציטטה אותי עם הטקסט הספציפי הזה בפייסבוק. זה היה. אפילו את זה ציטטת, תחפשי את הציטוטים, תראה שכתה שאני ציטטת את זה. את זה, אז הנה, עכשיו אני מבינה. אז רגע, רגע, בואו שנייה, אני רוצה להבין את זה יותר. כן, אם בן אדם היה זוכר את הכל, או יודע את הכל, וחווה את זה באותה עוצמה, אז הוא לא היה מצליח להגיד הנה קיר, כי בראש שלו היה הנה קיר, הנה אתמול, שלשום, הנה זה, הנה זה, וכל הזמן הוא חושב את הכל. אז אם אתה כל הזמן יודע את סך כל המידע, אז אתה לא יכול להגדיר, אתה לא יכול לדעת שום דבר מוגדר. הוא לא יכול לזוז, אין שינוי. בעיה קשה, הוא לא יכול לזוז. אבל הוא חווה שלמות, כי הוא לא חווה שום חסר. מה שאתה מדבר עליו זה בעצם המקום של האחד. נכון, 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 נכון. אוקיי, כי... כן, כי... אני לא יודע הכל. הלאה. כי רגע אחד, תמשיך. כי רגע אחד של זמן ונקודה אחת של מקום הם חסרי כל משמעות והם לא נקראים זמן ומקום. כי רק רגע אחד של זמן אין בו שום שינוי ואין בו עבר, חווה, עתיד כלל. וכיוצא בזה לגבי נקודה אחת של מקום שאין לה שום משמעות כלל, שום משמעות מקום כלל. ולכן צריך שני רגעים של זמן לשני מקומות שבהם יכולות להיות לפחות שתי ישויות, כדי שתהיה משמעות למשהו כלשהו. זה מה שדיברת מקודם. כן, לא, אבל בוא נקרא את זה עוד פעם. כי רגע אחד של זמן... לא, זה דומה למה שאמרת קודם, אבל זה תמיד עוד תוספות. כי רגע אחד של זמן ונקודה אחת של מקום, הם חסרי כל משמעות, והם לא נקראים זמן ומקום. תסתכלו שנייה. לא, תתבוננו, תתבוננו. כשאנחנו מדברים על אין מקום, אתה לא יכול לדמיין אין מקום. כי אם, מה זה לדמיין אין מקום? נגיד שאתה מוחק מהראש שלך את כל מה שקיים, דימנת מקום ריק. אם תמחק מהראש שלך את כל מה שקיים, הגעת למקום ריק. כשבן אדם מדמיין על מקום, הוא בעצם לוקח את כל המקום ומסתכל על נקודה. זה עדיין מקום, זה נקודה. אתה יכול, ועכשיו, ומה יקרה אם גם לא תחשוב על הנקודה הזאת? אז עוד פעם אתה חושב על מקום ריק. יכול, אם תיקח את כל המקום ותכניס אותו לנקודה, ותגיד לו, אני לא רוצה לחשוב גם על הנקודה הזאת, אז מה, קיבלת עוד פעם את המקום הריק. כי אתה כאילו צריך לצמצם את עצמך למקום כדי לא לחשוב על המקום. אבל מה כתוב? קנה לגבי זמן. כדי לחשוב על אין זמן, אתה בעצם צריך לחשוב על אין עבר ועתיד. אתה לא יכול לחשוב על אין הווה. כי אתה עוד פעם נכנס, כאילו כי אם אתה מנקה את כל הזמן, אז עוד פעם קיבלת רצף של עבר ועתיד. עכשיו, מה אני טוען? אני טוען שרגע אחד של זמן ונקודה אחת של מקום, אין להם משמעות של זמן ומקום. זאת אומרת, אם כל המציאות כולה הייתה קיימת רק רגע אחד, והיה רק במקום אחד רגע אחד... אין שינוי. נכון. אבל אין דבר כזה מקום. כי מקום זה ביחס למשהו. אם יש רק, אם כל, אם כל מרחב המקום כולו היה אחד חלקי אינסוף, דנו רק נקודה אחת, אז מה, איפה המקום? לא הבנתי. תסביר לה. במצב שאין לך מקום, שיש נקודה אחת, כן? שאין מקום שגדול מנקודה, כי זה גם מקום. כן, אין מקום שגדול מנקודה, אין לך משמעות למקום, כי... נניח מקום, שכל מרחב המקום הוא בגודל של נקודה. הוא יחסית בין שתי נקודות. החדר הזה יש לו כיף מסוים. ככה מדמיינת במקום. אם זאת נקודה אחת, אז אין מקום. כנה לגבי זמן, כן. לגבי זמן. אם היה רק רגע אחד. אבל מה לגבי זמן עובד? חוויה של זמן. אם היה רק רגע אחד. רק זמן עובד. בלי עבר ועתיד. זה מה שקיים. אז מה זה עובד? מה? שנייה אחת. אבל מה זה זמן? אם היה קיים רק רגע אחד, האם היה שייך לומר שיש זמן? לא. אם היה רק... אם התודעה שלך הייתה קיימת רק רגע אחד, לא היית חווה זמן. אם היה לך זיכרון לחוות עתיד, לא היה לך חוויה. יש משהו תרמיתי בהווה. יש משהו תרמיתי בהווה. כשאתה אומר הווה, יש לי זה משהו תרמיתי. כי אין בעיה, אתה לא חווה באמת הווה. אתה עכשיו מה עשית? עברת נושא. זה על אותו דבר אני מדבר. לא, אנחנו דברים נושא אחר. אני אומר ממש להסביר לך בהיגיון שבתוך רגע אחד של זמן אי אפשר להכניס, כאילו בתכלס, את כל הזמן אתה חווה ברגע אחד של זמן. בתכלס מספיק מקום אחד שאתה מייחס לו את סך כל המקום. כאילו, בתכלס כל הזמן כולו
כמה זמן אתה צריך להיות קיים כדי לחוות זמן אינסופי? שנייה. כמה מקום אתה צריך כדי להכניס לתוכו מחשבה על מקום שלם? נקודה. כשאתה חולם חלום, בתוך נקודה אחת נכנס מקום שלם. בתוך זמן אחד, וגם לגבי זמן, אתה בזמן אחד, אתה יכול לדמיין אינסוף זמן, אתה יכול לחוות זמן אינסופי ברגע אחד. נכון? לא חשבת על זה, אה? אבל מצד שני, אם היית חווה רק רגע אחד, לא היית יכול לחוות את הזמן. כי אתה לא, אין לך חוויה, אין לך השוואה, אין לך ראש. אז תקרא מה כתוב. כי רגע אחד של זמן ונקודה אחת של מקום, הם חסרי כל משמעות והם לא נקראים זמן ומקום. כי רק רגע אחד של זמן, אין בו שום שינוי ואין בו עבר, הווה, עתיד כלל. וכיוצא בזה לגבי נקודה אחת של מקום, שאין לה שום משמעות כלל. ולכן צריך שני רגעים של זמן ושני מקומות, שבהם יכולות להיות לפחות שתי ישויות, כדי שתהיה משמעות למשהו כלשהו. עכשיו בואו תחשבו בהיגיון, למה מה שכתוב פה לא נכון בהיגיון? למה אם יש רגע אחד של זמן, זה אומר שיש זמן? כי הוא אחד. זה אומר שיש זמן. אם יש רגע אחד, הוא מוגדר כאחד. אז הוא מוגדר כאחד, כי יחסי למה שבא אחר ולפניו. אבל בוא, אתה אומר ביחס לאופציה. ביחס לאופציה שיש שתיים... אז הוא קורא רק. זה הבנתי. זה מה שהטריק שעשינו קודם. אמרנו גם נגיד לא, אז הוא ביחס לאפשרות... כי אתה מה אמרת? אתה אמרת, רגע אחד של זמן מכיל בתוכו את האפשרות שיהיה יותר מרגע אחד של זמן. ולכן יש בתוכו... אתה אומר, כי ברמת הפוטנציאל שלו יש אינסוף אפשרויות. לכן יש לך תנועה בין האפשרויות שנמצאות בתוך אותו רגע. וזה מה שאמרתי קודם, ברגע אחד של זמן אתה יכול לדמיין אינסוף זמן. אני אבל אומר משהו אחר. אבל אם יש לך פוטנציאל, אז זה לא רגע כי גם לנוע בתוך הפוטנציאל אתה צריך זמן. אני אומר משהו אחר. זמן פלוס מקום, למה זה עצמו, וכבר נתתי לכם את התשובה, למה זה עצמו יוצר זמן ומקום? לא, עוד פעם, את השאלה, חדדת את השאלה בבקשה? יש שניים. מה יש שניים? איזה שניים? הזמן והמקום. זמן ומקום. ושניים. יש לך שניים. מה הייתה השאלה עוד פעם? למה רגע אחד של זמן ונקודה אחת של מקום, למה זה בעצם עצמו מחייב קיום זמן ומקום? כי יש לנו שתיים, יש לנו זמן ומקום. המקום הוא לא זמן, והזמן הוא לא מקום. אז אתה יכול להגיד שצריך מקום לזמן ומקום למקום, ואתה יכול להגיד שצריך זמן לזמן וזמן למקום. כן, אבל מצד אחד... יש נכון, אבל אין דבר כזה. באתי להראות שאין דבר כזה שרגע אחד של זמן הוא אין זמן. לא, גם רגע אחד של זמן הוא זמן. כי הוא נפרד מהמקום. אבל אם לא היה מקום אז... אני רציתי להראות לכם שתבינו שכל הזמן הזה הוא לא עשוי... אנחנו כאילו הגענו, מה אמרנו? אמרנו שרגע אחד של זמן ונקודה אחת של מקום זה אחדות. רגע אחד של זמן ונקודה אחת של מקום זה אין זמן ואין מקום, זה אחדות, זה לא נכון. כי אתה עדיין בהפרדה של זמן ומקום. אז למה אמרנו את זה קודם ככה? כדי לראות לך עוד היבט, כדי לעבוד עליי. כן, אבל מה שאתה מדבר עליו זה דברים שאם תגיד אותו, מה שלא תגיד בלעבוד. תן, מנתה, חכה, שנייה, אני רוצה להסביר אותו.